גלית, אני רוצה לרגע, כיוון שהשאלה הבאה שלי אלייך היא מתקשרת ישירות לדברים שאבי אמר עכשיו לגבי מידת המודעות לצורך להתייחס לנושא של משאבי טבע ואיך מנהלים אותם בצורה נכונה מבחינה ציבורית. וזה מבחינתי מאוד מתקשר לתפקיד שלך. אני חושבת שבשיחות אמרתי לך לא פעם שאני חושבת שהתפקיד שלך הוא אחד החשובים לא רק במשרד להגנת הסביבה אלא במשק בכלל, כי יש לו השפעה הרת גורל על הסביבה, על הציבור ומנקודת המבט שלי על המגזר העסקי מאוד, כל הנושא התכנוני. עכשיו, כולנו יודעים, כל הציבור יודע שהיו כמה דרמות לא קטנות ועדיין מתנהלות כמה דרמות לא קטנות סביב נושאים שיכול להיות שתכנון מבעוד מועד והתראה מבעוד מועד היו יכולים למנוע, להקל, לייצר מנגנונים שגם סביבתית וגם מבחינת המוצר העסקי היו יכולים להעביר את הדברים בצורה חלקה ומטבעית יותר. והשאלה שלי, וכאן אני רוצה להביא, פשוט אני זורקת לחלל להעביר כמה דוגמאות שחלקן מאוד מוכרות לרובנו, הנושא של מיכל האמוניה, מה שקורה סביב הבקשות להרחבת מתחם בזן, שגם אדם ובדין מעורבים שם, ונושאים שאולי פחות מוכרים כמו הנושא של הדרישות למרחקי הפרדה מחומרים מסוכנים, שהרבה מאוד בעשייה חווים את הנושא הזה. עכשיו, בהקשר הזה בעצם השאלה שלי, איך אנחנו יכולים לטובת כולנו להימנע מהסחרור הזה שקורה בכל פעם מחדש ולייצר מערכת שהיא יותר סטבילית? אני ככה, קודם כל מערכת התכנון הצודקת, גם דיבר על זה ישראל, שהמערכת התכנון היא זאת שקובעת, היא גם יכולה למנוע במקור, והיא זאת שקובעת בעצם איך אנחנו, מה תהיה איכות החיים שלנו. אז המטרה שלנו, במשרד להגנת הסביבה, אני חושבת כמו שאר נציגי הממשלה והציבור שיושבים בסוף התכנון, זה לשפר את איכות החיים, להביא לשיפור איכות החיים של התושבים שלנו כאן. בתוך כך, בתוך מערכת התכנון, יש המון המון סוגיות. יש את הסוגיות של הסביבה, אבל יש חינוך, ויש תשתיות, ויש תזונה, ויש ביטחון, ויש עוד הרבה הרבה סוגיות, והיציבות, וכמובן לייצר כלכלה משגשגת למדינת ישראל. אז כולנו ככה שותפים, אני חושבת, למטרות המרכזיות. כאשר מערכת התכנון היא אחת המערכות, נכון, היא מערכת מאוד מאוד חשובה, היא מערכת שבה היא בעצם מנסה לייצר את האיזון בין האינטרסים השונים. ואיזון בין האינטרסים זה המטרה שלנו בתוך כל המערכת הזאת, כדי לייצר משהו שכולנו מוכנים בסופו של דבר לחיות איתו, ובתוך כך להביא לשיפור ולאיכות החיים של התושבים. התוכנית, יחד עם זאת, היא נתונה לשינויים. מצד אחד אנחנו רוצים את היציבות הצודקת, יציבות, ודאות לסקטור העסקי כמובן, אבל בתוך זה אנחנו גם צריכים לאפשר את הגמישות. כי תארי לך שעכשיו אנחנו היינו במין תוכניות כאלה שהן הופכות להיות משהו מאוד מאוד יציב מצד אחד, אבל אז היינו יכולים למצוא את עצמנו עם תחנות כוח פחמיות לעוד שנים רבות. וכאשר אנחנו באים בתוך מערכת התכנון וגם מייצרים את אותה גמישות, מאפשרים את הגמישות הזאת, הגמישות היא לשני הכיוונים. וחייבים לייצר יחד עם היציבות גם את המקום של הגמישות, את המקום שבעצם לתת מענה לדברים שמתקדמים, לתת מענה לצרכים שהולכים ומתקדמים. דיברנו על טרנספורמציה דיגיטלית קודם. חבר'ה, אנחנו בעולם הזה, ובתוך כך אנחנו בטח לא היינו רוצים להישאר עם הטלפון הקווי או הטלגרף, או אני לא יודעת מה. צריכים לאפשר את הדברים האלה, לאפשר להתקדם, ולכן הנושא של הגמישות בתכנון היא דבר חשוב. המקום שבו נוצרים הקונפליקטים, ויש את הקונפליקטים בין הסביבה לבין הפיתוח, שם אנחנו נמצאים, המשרד להגנת הסביבה שם, אנחנו שם כדי לייצר את המקום של האינטרס הציבורי, לראות אותו, וכמובן, התפקיד שלנו המרכזי הוא לשמור על הסביבה. ככל שהקונפליקט נובע מכך שהתעשייה או המפעל או אותו משתמש, אותו רשות המקומית, לא פועלים בצורה תקינה, גם שם אנחנו צריכים לטפל במפגע, אנחנו נכנסים לשם, אנחנו כמובן נטפל בדברים, אבל אנחנו לא רואים את התפקיד שלנו בשום אופן. לסגור את התעשייה במדינת ישראל, לא לתת לה לחיות,
אנחנו בהחלט חושבים שאנחנו צריכים לאפשר סגסוג. הסגסוג של הכלכלה במדינת ישראל הוא גם לאפשר את התעשייה להתקיים. ניקח את הדוגמה של מרחקי הפרדה. מדיניות מרחקי הפרדה באה דווקא להטיב עם התעשייה, כי הרי מה זה מדיניות מרחקי הפרדה? כאשר יש מפעל והוא מטיל מגבלות על הסביבה שלו מעבר לגדר מפעל, זה אומר שהוא לא צריך לעשות את כל הפעולות שגורמות לכך שהוא יוריד את כל המגבלות אל תוך גדר מפעל, שעולות לו בדרך כלל הרבה יותר כסף. זאת אומרת שהמדיניות הזאת באה ולתת לו אפשרות כן לתת מגבלות מעבר לגדר המפעל. הכל בצורה מאוזנת. מתי פה כשפוגשת את זה התעשייה, שזה נופל עליה כרעם ביום בהיר? כאשר המשרד להגנת הסביבה נותן, ניקח את הדוגמה של שטראוס, מפעל שטראוס באקו. משרד להגנת הסביבה לאורך כל השנים נתן למפעל את ההנחיות איך לעמוד ומה הוא צריך לעשות כדי לעמוד בכל התנאים הסביבתיים, ואכן עשה זאת. כאשר הוועדה המקומית, כשלא היו עדיין את הדיונים, את המדיניות של מרחקי הפרדה, זה עוד לא הוטמע, זה עדיין התחיל ולא הוטמע עדיין במוסדות התכנון, היום המצב הוא אחרת. כאשר עיריית אקו באה בוועדה המקומית, למרות התנגדות נציג המשרד להגנת הסביבה, ואישרה בשבעה מטר מרחק ממכל האמוניה של שטראוס להקים שם קניון עזריאלי, אז שטראוס פתאום נדרשת לעשות פנימה ולהכניס פנימה את המגבלות שלה, ואז היא הייתה צריכה להשקיע שעות רבות כדי לטפל בנושא של מרחקי הפרדה. זאת אומרת, כאשר אנחנו באים, אנחנו כן רואים את הוודאות, כן רואים את החשיבות הוודאות לתעשייה ובכלל לכולם. והמדיניות של מרחקי הפרדה דווקא באה להגן, אני חושבת, על התעשייה. אותו דבר גם בדברים אחרים, כשאנחנו רוצים לתת מענה לבנייה למגורים וכולי, הצרכים לצרכים רבים. וכאשר אנחנו רואים את הדברים, אנחנו מסתכלים עליהם בצורה מאוזנת, ומנסים ככל הניתן לצמצם, לראות כמה ניתן לצמצם את המגבלות, כמה שניתן לצמצם את הפגיעה כמובן לסביבה, אבל כן לאפשר למדינה להמשיך לשגשג ולהתפתח. כן.